שלום וברוכים הבאים לקרקס של רינת. קבלו מחיאות כפיים סוערות את עדי חשמונאי. אחת הסוכריות בכל מיני צבעים, מתוקות וחמוצות בכל הטעמים, הרים של שוקולד בריא ושוקולד חלב. ומה יהיה איתך כל כך כואב עכשיו? יש לי חור בשם, אני כל כך מסכן. יש לי פיק בגלים ורופא שיניים, חור בשם, אני כל כך מסכן. יש לו פיק בגלים ורופא שיניים. טופי מרמלד, קצפת מרציפן, ולא ידעתי שזה כל כך מסוכן. השיניים כואבות, אני רוצה לבכות, לזרוק עכשיו לפח את כל הסוכריות. יש לי חור בשם, אני כל כך מסכן. יש לי פיק בגלים ורופא שיניים, חור בשם, אני כל כך מסכן. יש לי פיק בגלים ורופא שיניים. ראינו את המופע של עדי, וכאן נגמר החדשות. תודה ולהתראות. תודה!